הגנתי, רגלן, ג'ונסון, קייזר, מנקו, זה אצל גודס, הכדור הולך לרפי, לא זורק מהפינה, משתף את רגלן, סוף שעון, זורק כמעט מהחצי, יואו, יואו, יואו. דבר אל העצים ולאבנים, הנה. כמו שפתחה את הרבע הראשון בעצם, קצת מבולבלת בהתקפה. סיגל עכשיו את הנקודות הראשונות, עכשיו סגל! מטר מאחורי הקשת! ונטע סגל, שפתח את המשחק עם 5 החטאות רצופות. מרים שלשה על הפרצוף שלו, שמאל עמידה, הזדמנות למנקו, עוד 2 שניות, עוד שנייה אחת, רפי מנקו זורק בזמן, וקולע! רפי מנקו גומר אותה על רגל אחת! נדבר על רפי מנקו, על ג'יימס אניס. בוא נתחיל במנקו, בוא נפרגן. כל הכבוד, הרגיש בטוח, הלך. היה מספיק יציב באוויר. בופי בטח תשאל אותו בסוף המשחק, האם מתרגילים את זה בסוף אימון. שלושה. אבל ג'יימס אניס, וואלה, דלטון שומר אותך, קבוצה אובר דה לימיט, תחדור, לך עליו, למה אתה לוקח את הזריקה שיש לו זמן על השעון? ותראו איך ההפרש נמחק, בריסקר עם המון זמן לקבל החלטות. ומה תהיה ההחלטה? למצוא את חנוכי... נכנס! יאללה, לא יורמן, קארם אשור עשה נכון. זה נכנס ועושה קצת צדק כאן. רגע לפני שההפרש חד ספרתי בהפסקה, מגיעה השלשה הזאת, שמה אותנו ב-35-29. יש לו עוד 6 שניות, מה עושה קריס בר? אין לו טווח, תראו מאיפה הוא זור. רק קריס בר! Unbelievable. הכין את כל ההתקפה בדיוק לרגע הזה להרצליה. ששאל למה הרצליה החתימה את קריס בב לעוד 2 שנים באמצע עונה, מקבל את התשלום, את התשובה בזמן ובמזומן. איזה שחקן זה קריס בב. הנה מושקוביץ מהצד השני, מכניס זה נהדר לקארם אשור. עוד החטאה מתחת לסל. ברק בלג מורד את השערות שאין לו. סוף שעון. ונקודות לדאגלס. ככה מסיימים רבע. יאללה, וואו, הטייק. בריסקר עכשיו, שלשה נוספת שלו. אין זמן, אין זמן. מתבקשת עכשיו, הוא מרים אותה לשמיים של האולם, הוא מרים אותה לשמיים של האולם. כל כך קשה כדי לחזור לחיים, ובסוף היא מקבלת שלשה של הס... יותם חנוכי לא היה מודע לזה, הוא... הנה פה, יותם תקוע, מחזיר לו. הוא לוקח צעד אחורה, על פריימו. איבן שכניס כדור. מהיר, הכדור הזה הולך לדרק וויליאם שמעיף שלשה, מכמעט מחצי מגרש, והכדור נכנס! והכדור הזה נכנס! זה אדם, בסדר? נכון, הוא לא קשור למעלה, אבל אתה יודע על מי הוא צריך לשמור? על זה שמוציא את הכדור, ללחוץ אותו. סחבק יודע מה זה להוציא כדור שלא שומרים עליו. זה מה שקורה, הוא עומד על הפרקט, לא שומר על אף אחד! תלחץ את הכדור, איזה סל של לדרק וויליאס. 90-41, זו המחצית הראשונה בשליטה אדומה, סיומת... רגלן, צריך לתת איזה אוטלט, אין לו למי, נותן למגי, מגי, שתי הקפצות, זורק מהחצי, טיירוס מגי! טיירוס מגי, קובר את השלשה הזאת, מדאו, דאו, חלאץ', איזה השלשה. מזהה שהוא צולל בכיוון. תראו את זה, הוא רצה את הכדור, הוא הסתכל על השעון, נראה אם זה בזמן, בזמן. טיירוס מגיע בשלשה ענקית. ראינו מה עשה איף תחזיב עם שלשה דומה במשחק בפנטינאיקו, זה נתן אנרגיה ותנופה למכבי תל אביב. לא מדייק. ו... נכנס! זה נכנס! והשאלה, האם בזמן לחואקין שוחמן? חכה, ייבדק. בואו נראה שוב את המהלך הזה. זה נראה בזמן לגמרי, אבל קשה לראות מהזווית הזאת את הלדים האדומים, שזה מה שקובע. לחלוטין בזמן. לחלוטין בזמן, זה יחשב. ואני שואל את אדוני, מתי בפעם האחרונה? הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.